בפרק זה אני רוצה להציג בפניכם איך אנחנו מייצרים טבלה ומעצבים אותה באמצעות ה-CSS. השימוש שלנו בטבלאות היום הוא בדרך כלל כשאנחנו צריכים להציג מידע מורכב שדורש חלוקה לעמודות ושורות. בעבר היינו משתמשים בטבלאות גם לצורך יצירת מבנה של אתר, אך היום אנחנו לא צריכים לעשות זאת כי אנחנו משתמשים בשיטת הדיבים שאותה אני אסביר בפרק הבא. שימו לב, פתחתי כאן קובץ לדוגמה בשם table intro. בתוך הקובץ יש לנו טבלה ואנחנו יכולים לראות אותה גם בתוך הדפדפן. עשיתי כאן דוגמה של הופעות קרובות לאיזושהי להקה כאשר הטבלה שלנו מחולקת ל לארבע שורות וארבע עמודות. אז בואו נעבור על כל התגיות. התגית הראשונה שאנחנו מייצרים כדי לייצר טבלה היא תגית בשם table. יש לה כמובן תגית פתיחה ותגיד סגירה בסוף, וכל התוכן שאנחנו מזינים לתוך הטבלה מגיע בתוך התגית. התגית הבאה היא תגית קפשן. קפשן היא תגית שבסופו של דבר באה להציג כותרת לטבלה כולה. כלומר, תמיד האלמנט שאנחנו נזין לתוך התגית הזאת הוא יופיע מחוץ לטבלה, מעליה באמצע. תגית tr, למרות שאנחנו רגילים שטבלה בדרך כלל מחולקת לעמודות ושורות, הטבלה ב-HTML מחולקת כולה לשורות ותאים פנימיים. לכן התגית הזאת שאנחנו רואים כאן היא תגית TR, כלומר table row. ואנחנו נוכל לראות שה-TR הראשון זה בעצם השורה הראשונה שאנחנו רואים כאן, שזה שורת הכותרות. ה-TR השני זה השורה השנייה כאן, וכדומה. בתוך ה-TR נכנסים תגיות שמסמלות תאים. תאים של השורה הראשונה הם TH, כלומר table header שזה אומר שהתאים האלה הם תאי כותרת ולכן למרות שלא התערבנו מבחינה עיצובית בתוך ה-CSS אתם כבר יכולים לראות שהטקסטים מגיעים במודגש. לכן כל התגיות שהם TH הם כולם יחשבו כתאי כותרת. התאים הרגילים שהם TD, כלומר table data הם תאים רגילים שאנחנו מזינים בהם תוכן כאשר כמובן לכל התאים האלה יש תגית פתיחה וסגירה והתוכן נכנס ביניהם חשוב לציין כי בתוך תגית ה-TR אף פעם לא ייכנס תוכן אנחנו לא יכולים להכניס לשם תכנים, טקסטים, תמונות וכדומה אלא אך ורק על ידי יצירת תגית ה-TD או תגית ה-TH דבר נוסף שאנחנו צריכים לזכור הוא שכל התאים הם קשורים אחד לשני אני אראה לכם דוגמה, למשל אם עכשיו אני מייצר עוד שורה נוספת מתחת לשורה האחרונה ונייצר שם כרגע רק שני תאים, כלומר פעם ה-MTD אני אעתיק את זה ועושה איזה קונטרול C, קונטרול V ופשוט נשים שם איזשהו תוכן זמני בוא נשמור את הקובץ ונרענן את הדף ואתם יכולים לראות שמכיוון שיצרתי רק שני TDים, כלומר שני תאים, אתם יכולים לראות שיש כאן חור. כלומר זה אומר שהכל הטבלה הזאת קשורה אחת לשני, אם אנחנו לא יצרנו ארבעה תאים, אנחנו נראה פה מצב של כאילו זה טעות. ואם יש מצב שבו אנחנו רוצים שהתא השני הזה יתרחב מההתחלה ועד הסוף אנחנו יכולים לעשות זאת באמצעות מספר מאפיינים שאני אציג אותם בסרטון הבא.